שלום כולם, אני בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-9 ל-16 מרץ 2019. אני פה עם ג'ורג'יה לצידי. כן, שלום ג'ורג'יה. שלום. זה המקום שבו אני מדבר על מה שקורה בשמיים, על איך הכוכבים משפיעים על כולנו, בני כל המזלות, ואיזה אווירה, איזה מזג אוויר יש במרומים, איך אנחנו יכולים להתכונן אליו טוב יותר, להשתמש בו טוב יותר. אז אני מקווה שבשביל כולכם, לפחות בשבילי, השבוע האחרון היה רגוע יותר. זה היה שבוע שהיה עם פחות גבולות ועם יותר אווירה חופשייה מהלחץ האיום ונורא שהיינו בו בשבועות האחרונים. לא שזה הסתיים, אבל המרק הזה נהיה טיפה פחות לוהט בשבוע האחרון עם הירח החדש הזה שחווינו בצמידות לנפטון. באמת זמן שהרבה יותר רגשי, נקבי ופנימי באנרגיות שלו מאשר אנרגיה של עשייה חיצונית בעולם הגשמי. אבל אנחנו נכנסים לשבוע שבו האנרגיות מתחילות להיוונות מחדש. אנחנו הולכים לקראת הסופרמון האחרון בעצם לשנת 2019, שיביא איתו הרבה אנרגיות של התחדשות, שיגיע ביום ה... יום שוויון האביב, שזה בעצם הזמן שבו היום והלילה שווים פחות או יותר, והוא מסמל את תחילת האביב, את הזמן שבו הימים הולכים ומתארכים. בחצי הכדור הצפוני, בחצי הכדור הדרומי, כמובן את תחילת הסתיו. ביום הזה יהיה לנו ירח מלא שיהיה קרוב במיוחד לכדור הארץ, זה יקרה ב-20 או ב-21 במרץ. ובעצם בשבועיים הקרובים יש לנו סוג של הבנייה אנרגטית לקראת הזמן הזה. זה לא אומר שזה יהיה זמן יותר לחוץ, וזה לא אומר שזה יהיה זמן יותר כיפי. זה פשוט אומר שרמת האנרגיה עולה, וכולנו נרגיש את זה לטוב ולרע. ובואו נראה באמת איך זה נופל השבוע בשמיים. אז השבוע בשמיים קורים כמה דברים מעניינים. קודם כל, זה שבוע מצוין לקחת אחריות על עצמנו. זה שבוע מצוין, אחרי שנחנו קצת, לעזור כוחות ולעשות את הצעד הבא. לקחת את הצעד ש... בעצם יוביל אותנו אסטרטגית הכי טוב, שיביא לתוצאות שהאיכות שלהם היא לא רק רגעית, אלא גם בעצם ארוכת טווח. אנחנו יכולים לעבוד טוב בעניינים של קריירה ועבודה השבוע, בעניינים של עסקים. מה שיכול להאט אותנו, להפריע לנו, להיות המקל בגלגלים שלנו, זה שאנחנו נקפוץ גבוה מדי מעל הפופיק, שאנחנו נרצה ונבקש יותר מדי מעצמנו ומאחרים, ושלא נהיה מספיק מקצוענים דיסקרטיים וענבים באיך שאנחנו עושים דברים, אלא יותר מדי אקסטרווגנדים, ואם לא מספיק שיקול דעת. הפעלה של שיקול דעת לאורך השבוע הזה היא מאוד מאוד חשובה, ולקחת את הדברים כמו רץ מרתון, ולא כמו רץ שעכשיו נכנס לספרינט, היא מאוד חשובה לשם הצלחת הדברים לאורך זמן. אחרת השבוע הזה יכול לעייף אתכם לחינם. כלומר, אנחנו לא רוצים שיצאנו פה הרבה גז בניוטרל, ואנחנו לא רוצים שהאנרגיה שלנו תצא על דברים שלא מועילים לנו, שהם יותר מדי גדולים, שהם בעצם יוצרים איזשהו מצב שהוא לא בר קיימה, שאי אפשר to sustain it, איך אומרים את זה? לקיים אותו באמת במציאות. אז אנחנו צריכים להיות מאוד שקולים וריאליים בזמן הזה. יום שבת, בסך הכל יום טוב, רק להיזהר עם שפיטה ודרמה ביום הזה. יום ראשון, להרשות לעצמנו לצאת מהשגרה, לעשות דברים שלא היינו עושים בדרך כלל, לעשות פעילויות ציבוריות ו... רוחניות ביום הזה, והאומנותיות, זה מאוד טוב. תרומה למען הכלל ביום הזה היא מאוד טובה. אלטרואיזם ביום הזה הוא מאוד טוב. יום שני, יש לנו אספקטים טובים בשמיים, חוץ מ...
איזשהם מרובה אחד לוונוס, צמידות אחד למרס, מספיק לנו בשביל שאנחנו נגיד שכדאי להיזהר מאגרסיות ותחושה שאנחנו לעומתיים מדי או מאבקיים מדי. יכולים גם לחוות את זה מצד הסביבה. כל דבר יכול לגעת בנו רגשית ביום הזה, במיוחד אחרי הצהריים. לשים לב לזה. יום שלישי יש כבר מתינות אנרגטית, הדברים נרגעים, יש יופי של אנרגיה בשמיים. כשאני אומר נרגעים, זה לאו דווקא נהיים יותר עייפים או ליטרגים. זה פשוט הזרם זורם יותר חלק, ויש הרבה אנרגיה באוויר, הרבה אנרגיה באוויר. אנרגיה גם עמוקה, אינטימית, יכולה להיות מינית גם כן, יכולה להיות תקשורתית. זה יום נהדר לרפא פה פצעים. אם יש לכם מערכת יחסים פצועה, יום שלישי זה יום מעולה לטפל בה. יום רביעי, יש לנו את השמש במשושה לפלוטו. זה שבוע שצריך להרשות לעצמנו להשתנות בו. צריך לאפשר לעצמנו לעשות את הטרנספורמציה, את הצעד הבא. בעזרת אנשים אחרים, זאת ההצעה שלי. יום רביעי בלילה, להיזהר, לא להיות חסרי ביטחון. ולפעול מתוך המקום חסר הביטחון הזה. ובכלל, לקראת יום חמישי, שיש לנו את השמש במרובה ליופיטר, חשוב הדיסקרטיות, הטקט והשיקול דעת, לא לעשות דברים בצורה גדולה מדי ורחבה מדי. יש לנו את מאדים במשולש לפלוט, במשולש לשבתאי באותו יום, שמשפיע עלינו לטובה לאורך כל השבוע, ונותנו דווקא את ה... יכולת להסתכל על דברים ולפעול פעולות שיש להם את אותו אופי אסטרטגי שדיברתי עליו. צמידות קזימי בין מרקורי שנמצא בנסיגה אל השמש מתרחשת ביום שישי בבוקר מאוד מאוד מוקדם. הזמן הזה של קזימי ושל צמידות תחתונה נחשב על ידי העתיקים כזמן שאנחנו יכולים לדאוג יותר למה שקורה פה על פני האדמה, לעסקים שלנו כאן, לאיך אנחנו מנווטים את חיינו פה על פני האדמה, לחוזים, ל... בני משפחה, לאחים ואחיות, לעניינים של כאן ועכשיו. ובאמת זה זמן טוב לעשות איזושהי ויזואליזציה, ואולי אפילו איזשהו טקס שככה מקהל אתכם לאיך שאתם רוצים שדברים יקרו. ממש לדמיין את זה בראש. ובימים האלה זה טוב לקבל בהירות או לקבל החלטות לגבי איך הדברים יתנהלו בהמשך. גם מרקורי עומד באותו זמן במרובה ליופיטר, כמו השמש, ולכן יש לנו באמת אזהרה כפולה ומכופלת גם על המילים שלנו והרעיונות שאנחנו מוציאים החוצה או סופגים. אנחנו יכולים להגזים השבוע מאוד בקלות בכל מיני דברים, וגם המילים שלנו, גם בכל מה שאנחנו אומרים, לשים לב. אבל חוץ מזה, יום שבת, ה-16 לחודש, הוא יום כיפי. בבוקר להיזהר קצת משפיטה. הבוקר מצוין לפעילות אנרגטית, לפעילות גופנית. הירח אמנם עומד מול פלוטו ושבתאי באותו יום, לכן צריך להיזהר מלתת יותר מדי מקום לדרמה ושפיטה, כמו שאמרתי. אבל יש תקשורת טובה שיכולה להיות גם עוצמתית ואינטימית. צריך להבין שהמילים שלנו יכולות לגעת באנשים יותר ביום הזה, ולכן להיזהר, אבל משולש בין השמש לירח עוזר לנו גם ביחסים של גברים נשים באותו יום. זה יום מצוין להיות בו דווקא בחברה אינטימית של משפחה, ירח וסרטן, אבל אפשר לעשות את זה גם בחוץ. זהו, פחות או יותר, לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים ולקורסים, הולך להיפתח קורס מתחילים חדש, אינטרנטי, בקרוב למתעניינות ולמתעניינים ניתן לפנות אליי. מחיר הקורס 3,000 שקלים, אורך הקורס, לימודים של פעם או פעמיים בשבוע, שעה וחצי דרך המחשב, ובערך 15 מפגשים עד שהחומר למתחילים נגמר, ואז אתם יכולים לפתוח מפות ברמה בסיסית כבר בעצמכם. מעוניינים? ליצור איתי קשר. אז תודה לכם שאתם משתפים ומגיבים, ובשם ג'ורג'ה שקצת מסתולה מכמה שליטפתי אותה בווידאו הזה, ובשמי, שיהיה לכם שבוע מצוין, שתחיו הרבה. ותשגשגו, להתראות.